מאוד? זה כואב שהם משכים, יש להם זוג שיניים, לא שיניים, יבים כאלה. אני אשלם אותו מקרוב, זה מבעיתן מאוד גדול. איך נדע כמה הוא גדול? תביאי את המצית, נשים אותה לידו. כך. נניח אותה בזהירות. לצידו, היא מלא, זה מלחיצו. שימו לב איזה גדול הוא. הוא בגודל של המצית בערך. יותר גדול. חושב? בערך הגודל שלו. הוא לא נרגע. הוא רוצה לברוח. הוא נסה להתקרב אליו קצת. ואמא אמרה שהוא יותר גדול מהכלבה. אוקיי, הנה. תופס אותו. אתה לא מעז להחזיק אותו, נכון? לא, אני יודע שהם נשכנים... נצחנים. לא, גדולים לא נשכים, הם לא פריירים. הם לא נהיים חברותיים. בסדר, נשחרר אותו. יאללה.